אז בסייעתא דשמיא אנחנו ממשיכים בספר מבוא שערים, בהקדמה של ראש השנה. אומר פה האריז"ל, מיום ראש שנה מתחילה את הנסירה עד סוף ערב יום כיפורים. כן, אז הסברנו שיש עשרת ימי תשובה, אבל אנחנו עושים נסירה של בעצם 11 ספירות. כן, אנחנו סופרים גם את הדעת, גם את הקטע, גם את הדעת, גם את המלכות. אז ואנחנו צריכים לסיים את הנסירה בערב יום כיפור. אז מה יוצא לך? יוצא לך בעצם 9 ימים ל-11 ספירות. אז היום האחרון, אז ביום האחרון אנחנו עושים את ההוד יסוד ומלכות, נכון? היום האחרון זה נסירה של ההוד יסוד ומלכות. אז זה מה שהסברנו, כן? והיא אז אחור באחור עמו, מהחזה הוא למטה. ירם הים לא. מה אתה רוצה להגיד בזה? ירם הים, הים, ההוד יסוד ומלכות הוא לא. אשריך. כן, אז בנקודה הזאת של ערב יום כיפור, היא עדיין אחור באחור. כן, המעבר לפנים זה ביום כיפור עצמו. בסדר? בערב יום כיפור שנגמרת הנסירה, היא עדיין לא עברה לפנים. המעבר לפנים זה ביום כיפור עצמו. בסדר? זה חלק מהמשמעות של יום כיפור, זה עניין של המעבר לפנים. איזה יום יותר חשוב בנסירה, היום הראשון או היום האחרון, או שכולם באותו... תשמע, זה לא שאלה שהיא רלוונטית. אתה לא יכול להגיע ליום האחרון בלי היום הראשון. אבל אם לא הגעת ליום האחרון, אז מה עשית ביום הראשון? לא, לא, לא... כמו שהם קשורים זה לזה. זה שני, כן, שני צדדים של אותו מהלך. אותו מהלך, כן. העניין של האכילה... לאכול הרבה ביום כיפור דרך הסוד, יש לזה איזה קשר? כן, האכילה זה כנגד הספירה שנמצרת באותו יום. אז בגלל שבערב יום כיפור יש לך 3 ספירות שנמצרות, אז אתה צריך לאכול כפול 3. אז איך זה מסתדר עם אלה שעושים תעניות? שאלה טובה, ככה בן איש חי גם כן שואל. הוא אומר, אנשים עושים תעניות אבל צריך לאכול, צריך לעשות את תיקון של החיצוניות של כל העבודה. אז הסעודה של הערב כאילו? יעשה תאית חצי יום. אז לפי זה הוא יקפיד לעשות... תענית של חצי יום זה בסדר. תענית של יום שלם עד הערב, ואז לאכול בערב זה בסדר. השאלה אם עושים לפי האריזה על יומיים מחוברים או 3 ימים מחוברים, ואז... יש בעשרת ימי תשובה, זה ימים שהם מסוגלים לתשובה, ולחלק מהעניין של התשובה זה תענית. אז לפי האריז"ל יש עניין של תענית של בעשרת ימי תשובה. אבל אין עניין לאכול יותר בעשרת ימי תשובה. אז כתוב לגבי ערב יום כיפור שיש עניין לאכול יותר, ושם לגבי ערב יום כיפור, אז האריז"ל מסביר שצריך את זה בשביל לתקן את החיצוניות של מה שנעשה בנסירה. אז הבן איש חי, הוא לומד מזה, הוא אומר, אותו דבר כמו שתדבר מערב יום כיפור, תגיד גם בכל עשרת ימי תשובה. כל עשרת ימי תשובה יש לך ספירה שננצרת, ואתה צריך לעשות את החיצוניות שלה. אז אם אתה לא אוכל באותו יום שאתה עושה את הנסירה, אז אין לך את התיקון של החיצוניות של אותה ספירה. ככה שואל הבן איש חי. אז המסקנה שלו, כמו שאתה אומר, זה מקסימום לעשות תענית של יום אחד ולאכול בערב. ככה אתה לא מפסיד את העניין הזה של התיקון של החיצוניות. אבל, אני צריך לציין שהמסורת שלי מרב אביחי, לא ככה, הוא אומר ש... אתה לא צריך... רב אביחי. לא צריך לב. רב ישראל אביחי. לא, זה רב אביחי, הוא אוכל מה... אז הוא אומר שהתיקון של החיצוניות, מה שהאריז"ל אמר לגבי ערב יום כיפור, זה רק בערב יום כיפור. בשאר עשרת ימי תשובה אין את הדין הזה שחייבים לאכול בשביל לתקן את החיצוניות. זה וזה הסבר אלוקים חיים, אבל יש לי גם עוד הנהגה לדברי הבן איש חי, שבערב שהוא אוכל, יוצא מהתענית, הוא צריך לאכול פת לחם, שהוא די עם לחם. אבל זה תמוה שהבן איש חי יגיד מעצמו חידוש כזה. הבן איש חי יש לו הרבה דברים כאלה, שהוא רואה איזשהו מהלך והוא משלים את המהלך, מרחיב את זה. הוא אומר את זה לפי הארי, הוא לומד את זה מהארי. עוד פעם, הארי ז"ל אומר תיקון חיצוניות על ידי האכילה בערב יום כיפור. מה? הארי ז"ל אומר שעל ידי האכילה בערב יום כיפור אתה מתקן את החיצוניות. אז הבן איש חי אומר, כמו מה שאתה אומר לגבי ערב יום כיפור, שבאכילה אתה מתקן את החיצוניות של הספירות שננסרות, אז מאיפה אתה לומד שיש דין שונה בשאר עשרת ימי תשובה? מסתם שגם בכל עשרת ימי תשובה אתה צריך לעשות את תיקון של החיצוניות. הוא הבין דבר מתוך דבר. כן. בסדר? מה התשובה לזה? שיוכל בלילה.
אז אם הוא אוכל בלילה, אז בסדר. אז בשביל מה אבל, אם, אבל אם הוא עושה תענית של יותר מיום אחד, שזה יומיים או שלושה מחוברים, אז לפי הבן ישחי, אז זה בעיה. אז הרב ישחי, מה זה לא בעיה? אבל בכלל בשביל מה שיעשה תענית? בסדר, אם בן אדם כזה צדיק שהוא לא צריך לעשות תענית, אשרה ואשרי חלקו, שיכוון גם עליי. מה, אנחנו כולנו, כל אחד לפום דרגדי עושה דברים שהם לא הכי טובים. מצד תשובה. כן, בוודאי, מה? כן. כל צדיק שבא פה ללמוד, הוא תמיד מעורר איזה משהו ענייני חדש. אז הוא מעורר תמיד לשאלה מעניינת, שרב, לדוגמה, הבן איש חי מביא מדברי האריזה כל מיני דברים. הרי הוא אומר, די לך קימה ברמיזה. הוא מבין שהאריזה לא יכול לכתוב הכל. אז הוא יודע לך כל מיני קודים, פה תבין כבר, אתה תלמיד חכם. אז הבן איש חי מבין, מקיש מפה לדברים. אבל אתה רואה שתלמידי חכמים אחרים לא מבינים ככה. האם הבן איש חי, שהוא אומר את הדברים, הוא יכול להגיד בלשון הזאת, אריזל סובר שצריך לאכול ככה וככה, או הוא צריך להגיד, אני הבנתי מדברי אריזל שככה וככה צריך לעשות. מה ההבדל? מה ההבדל? שאלה טובה. מה ההבדל? תראה, להגיד שזה מה שאריזל אמר, זה בעיה. זה חוטא לאמת. אבל להגיד שלפי האריזל, יש עניין באכילה, בכל אחד מעשרת ימי תשובה, אתה יכול להגיד כזה דבר. זה לפי האריזה, זה לא שהאריזה אמר את זה, אבל זה לפי האריזה, זה בסדר. השאלה עם הרגילות, אם אפשר לענות על השאלה הזו, בדרך כזו. השאלה עם הרגילות של האריזה על, היא לא להגיד הכל, אלא להגיד רק ראשי פרקים, ואז מידך זיל גמור, תמשיך להבין דבר מתוך דבר, או... שאריזל, מה שהוא אמר, אמר, מה שהוא לא אמר, לא אמר. כן, בסדר. מה אומרים? זה לא או זה או זה. זה תמיד גם זה וגם. אתה רואה, בגמרא גם, כן, יש לך הרבה פעמים נידון. האם אתה לוקח איזה משהו, איזשהו דין, ואתה לומד מזה בניין אב, לכל מיני מקרים אחרים שהם דומים לזה, או שאתה אומר, לא, זה דין מיוחד למקרה הזה, ואתה לא יכול ללמוד מזה, לדמות מילתא מילימטא. אני חושב לתרץ בדרך אחרת, באופן, אני חושב שהתירוץ של יהודי מדויק, חבד. הוא שבמה שאתה כן יכול להגיד שגם זה נכלל בדברי האריזה, אפילו שלא אמר את זה במפורש, כמו שהרב אמר, גם וגם, אז כן תגיד, וזה בסדר, זה בשם הארי. אבל במה שאתה לא יכול, אתה צריך למצוא את האוקימתא שאתה לא יכול, ואז אתה אומר, לא, פה אי אפשר להגיד ככה. יש מניעה. זאת אומרת שכן ניתן להגיד דברים שניתן, ודאי שניתן, אבל גם אפשר לחלוק. לא כולם חייבים לקבל את החידוש של כל אחד. אז אחד אומר, אני מבין מה שאריזל אמר פה, שבמקרה הזה צריך לעשות ככה וככה, ומישהו אחר יגיד, אני קראתי את זה ואני לא מבין במקרה הזה ככה וככה. אתה יכול להתווכח? אתה יכול להתווכח, אבל אתה יכול להכריח? אתה לא יכול להכריח. צריך להביא ראייה. מי שאומר צריך להביא ראייה, מי שחולה גם צריך להביא ראייה. בסדר, אני יכול לקבל את הראייה, אבל אני יכול לדחות את הראייה, זה לא... האריזל הוא היה מפוצץ בחוכמה בצורה מטורפת, שלהעביר את החוכמה וללמד אותה, זה היה דבר שהיה נראה שדרש ממנו הרבה מאמץ. ואתה רואה שהוא בכתיבה הוא לא יכל לקטוב, הוא לא עמד בעוצמות. אני אגיד לך יותר מזה, הוא לא יכל בכלל להעביר את החוכמה. בכתיבה. הוא לא יכל בכלל להעביר. ברור לי כשמש שהוא חייב לדבר בצמצום. בסדר, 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 מסכים, אני מסכים. אנחנו לא מתווכחים עליהם. אם כל זה אחרי שהוא יורד את זה לכתב. לא, נגענו בנקודה איך כאילו. תראה, שורה התחתונה, לגבי הבן איש חי. בסדר, לבן איש חי יש לו הרבה חידושים. והרבה צדיקים אחרים לאורך הדורות, כל אחד יש לו הרבה חידושים, כן? אז אם אתה מרגיש שהבן איש חי זה הרב שלך, ואתה עושה לפי הבן איש חי, אשריך וטוב לך. אבל האם אני, שאני מכבד את הבן איש חי, וכן, אפר לרגליו, אבל אני לא אעשה הכל כמו הבן איש חי. אז ממילא גם בעניין הזה, אני לא מחויב לעשות את זה לפי הבן איש חי. אם זה מסתדר לי, מסתדר לי, אם זה לא מסתדר לי, לא מסתדר לי. לפי העניין, זה לא, יש דעה כזאת, לפי הבן איש חי, אבל זה לא כמו שהאריזל אמר את זה. נשווה את זה להלכה. יש דינת גמרא, שהאריזל אומר שדינת גמרא מחייב את כל ישראל. ויש כל מיני חומרות שהוסיפו מהראשונים, מהאחרונים, וזה. אז אם זה משהו שזה מחייב את כל ישראל. אמר שדינת גמרא מחייב? כן. האריזל? כן.
אז אם, אז אם, אז אם, אז אם זה משהו שזה דינא דגמרא, אז אתה לא יכול להתווכח עם זה, זה דינא דגמרא, זה, אף אחד לא יכול להתווכח עם הדינא דגמרא. אבל אם זה משהו מהראשונים, אז אתה יכול להגיד, אני סומך על ראשון אחר, משהו מהאחרונים, אני יכול לסומך על דעה אחרת באחרונים. בסדר, אתה יכול. כמובן, צריך להיות תלמיד חכם ולהיות אחראי ולדעת את על מה מדובר ומה הסוגיה ואם זה נכון. אבל יש לזה מקום, אותו דבר. אז האריז"ל בשבילי זה כמו הגמרא, כן, בקבלה. והבן איש חי וכל מיני צדיקים אחרים, זה כמו אחרונים, מפרשים. טוב, בוא נמשיך, אנחנו... הלאה. מצינו. אז אומר פה הרב, אז אפיל דורמית על איזה עיר. איפה אנחנו? בסמ"ך? אני לא יודע איפה אתה, אני יודע איפה אני. עד עכשיו לא מצאת איפה שאנחנו קוראים. מה קראנו? אז זה עכשיו השאלה. עכשיו זה הדורמיתא? אנחנו אמרנו שהדורמיתא זה מתחילת הנסירה. עכשיו הוא מדבר על סייה, הוא אומר שאחרי סוף הנסירה בערב יום כיפור, אז הוא אומר, אז אמו מהחזה הוא למטה, בחור באחור מהחזה הוא למטה, ואז אפיל דורמית על הזעיר. דורמית מלכתחילה. אז זה קשה. הדורמית הזה בהתחלה של הנסירה, ביום הראשון של ראש השנה. נכון? הניתוח. אז צריך להגיד שמה שהוא אומר פה, זה לא דווקא רק על היום האחרון של... מתי זה היום הראשון? על כל המהלך של הנסירה. מתי זה היום הראשון? ראש השנה. אולי יש, אפשר לומר לחלק את הדורמית על השתיים, כמו שיש בשינה. יש שינה קלה ויש שינה חזקה. וואה, זה חידוש גדול מה שאתה אומר. דורמית עוד קטנות. יש תחילה, לא, יש דורמית, כאילו בהתחלה של הניתוח, כאילו אתה לא צריך כאילו דורמית עמוקה. אבל כאילו בסוף אתה צריך את הדורמית הרצינית, כאילו שלה יצאת. בניתוחים מה שאתה אומר זה נשמע מעניין, כי בכל שהמוחין כשאנחנו אומרים דורמיתא זה לא שכל המוחין יסתלקו, אלא שהם בתהליך של הסתלקות, ואז כשנגמרת הנסירה אז נגמר ההסתלקות. זה מהלך מעניין, אני לא דוחה את זה, אבל לא ראיתי שכתוב ככה. זה נראה שכתוב שמתחיל הנסירה יש דורמיתא מלאה וכל המוחין מסתלקים. זה הפשטות. אתה מדבר בדידי אבא עובדה, אתה אומר. אפשר להגיד חידוש? התורמית, איך אומרים? דורמיתא. זה כמו, סליחה, שנייה, זה כמו הלילה, שיא החושך, מתי הוא? לפני הזריחה. גם פה אותו הדבר, הדורמיתא, שיא הדורמיתא זה לפני הנסירה. יפה מאוד, יפה. בעניין. בסדר, שומע. רבי יעקב, תשמע חידוש. כן, שומע. איך אומרים? דורמיתא, זאת אומרת שינה, מפיל עליו שינה. עכשיו, איזה נסירה נהיה ביום האחרון של מה? של היסוד. מה מחובר ליסוד? מה קרוב אליו? עשייה. למה צריך להפיל שינה? כי כשבאים לעשות הנסירה של היסוד, יש שם חיצונים. אז חייבים להפיל שינה עליו, אחרי זה לא יהיה ניתן לעשות את הנסירה. טוב. ככה נכון. בוא נמשיך. כדי שהחיצונים לא יפריעו. לפעמים מהשינה יש התגברות, אבל זה... לא, אין התגברות. רציתי לשאול אותך, המויכין שמסתלקים, שמה שאומר שינה, במה זה מועיל לנסירה? אמרתי טוב? הבנה כאילו מה זה מועיל לנסירה? לא נראה לי. אנחנו לא מדברים על העשייה, אנחנו זה הכל באצילות כרגע. מה אתה אומר? המויכין שמסתלקים, במה זה מועיל לנסירה? כאילו יש איזה כאילו הבנה בזה? כאילו למה אני צריך? למה צריך שיהיה דורמיתא בשביל הנסירה? זה מה שאתה שואל? אז כתוב שעל ידי זה שהמוחין מסלקים מזה, הם נכנסים בנוקבה, ועל ידי זה שהם נכנסים בנוקבה, אז היא ננסרת ממנו, שהיא נעשית פרצוף עצמאי בפני עצמו. כן? פרצוף עצמאי? למה צריך שינה בכלל? תעשה את הנסירה בלי שינה. בסדר, זה מה שהוא שואל. המלכים מסתלקים והולכים למלכות הדרך, בזמן שמסתלקים מהדרומית, הם הולכים לנוקבה, המלכים של זה? כן. אבל הוא מרגיש הסתלקות. הנה, בוא נקרא עוד פעם, בוא נקרא את זה. עכשיו הוא אומר, והוא כינה ידעים המסתלקים ממנו, נשארים חוכמה והחסידים הרומים בלי לבוש, בסוד המקיפים על ראשו.
אך הבינה והגבורות, אם עיניים נכנסים בנוקבה, וניתנים אליה על ידי אמא שלו, על ידי זעיר, ואז ננסה תפארת שבו וכתר שבה, לבד. זה ביום הראשון של ראש השנה. כן? הוא גם ננסה. המפריד בינו לבינה. כן. אז כשהוא הסתלקו ממנו המוחין. ואותה מוחין של בינה וגבורות, שזה ניידי אמא, נכנסים בנוקבה ובונים אותה, אז באופן כזה יש אפשרות של נסירה. בוא נגיד ככה, במשל לא טוב, משל לא טוב, אבל זה מה שהשם נתן לי כרגע. אם אנחנו בעולם שלנו אנחנו לא רואים נסירה, אנחנו לא רואים שהבעל והאישה הם נולדו מחוברים, כן? אז באיזשהו אופן אולי אפשר להשוות את הנסירה למצב של גירושין, חס ושלום, לא עלינו. שנייה. אז זה הפוך, כן, זה איפכא מסתברא, אבל זה שני צדדים כביכול של, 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 מבחינה מסוימת יש לזה צד משותף, כן? זה לא זה, אבל זה, יש לזה צד משותף. הגירושין עצמם יש להם צד משותף. הגירושין יש להם צד של נסירה, שהם נפרדים. כן. בנסירה הם נפרדים, כן? אז מה המציאות בזמן שיש גירושין? שעכשיו פתאום האישה צריכה מזונות. למה היא צריכה מזונות? עד עכשיו היא קיבלה את המזונות מהבעל. כן? עכשיו פתאום היא צריכה לדאוג לעצמה, שיהיה לה מה לאכול. אז זה בחינה של הדורמיטה, שכביכול שהשפע מסתלק מהזעיר אנפין והולך לנוקבה. על ידי זה, אז הם יכולים להיות נסירה, הם יכולים להיפרד. בלי זה, אז היא לא יכולה להיפרד. אפשר עוד פעם את הקטע הזה של... לקבל מזונות. של המזונות, איך? מה קורה? מה קורה? הוא היה נותן, כן. אז הוא יקבל את דרכו, אז הם מחוברים. עכשיו, אם הם צריכים להיפרד, אז צריכה לקבל בנפרד, לא על ידו, הוא לא ילך לקניות בשבילה עכשיו. יכול, אבל זה לא עניין. אני אחיב את המשל שלו, ואז זה יהיה חקר יצא. מישהי שהתבוקה אליו, תעזבי אותי, די, אני אחי לחיים שלנו, אבל אני יכול להסתדר, אני כעצב, ולא בוא נעשה, אני אסדר לך סכום גדול, וציל הדרך, ותחי את זה. ואז נותן לך סכום, אבל אני יודע, בסדר. אז זה לא נסירה. גט קריטות, מה זה קריטות נסירה? זה לא נסירה, זה לא נסירה, נסירה זה בשביל שיהיה חיבור ביניהם, אבל זה פירוד לצורך החיבור. אז מהצד הזה של הפירוד, בלי הקשר למה שאחר כך, בגירושין זה פירוד וזה ממשיך פירוד, בנסירה זה פירוד בשביל להתחבר מחדש, בפנים ופנים. השאלה היא כזאת, בהשוואה שהרב עשה, האם אחרי הגירושין הוא חייב לתת לה מזונות? הרי היה נסירה כבר. אז אין לו קשר, את העין כתובה. אני לא נכנס עכשיו לעניינים של אם חייב או לא חייב מזונות. מצד ההלכה, מצד התורה, מצד הקבלה, מצד הקבלה, אין עניין של מזונות, לפי מה שאני יודע, זה לא המומחיות שלי. אין עניין של מזונות בגירושין. זה מושג כזה שהוא נמצא בעולם, במדינה, אבל זה לא קשור לתורה ולהלכה. לקבלה. אבל מהבחינה הזאת של בשבילנו, בשביל להבין את העניין הזה, של למה צריך שיהיה הסתלקות של המוחין מזה, בשביל הדורמיטה, אז אני אומר, אפשר לראות דוגמה בעולם הזה, שמשהו כזה, כאין זה. יש לזה איזשהו... לא, הוא נותן מוחין בשביל הנסירה, אבל הוא מאבד מוחין בשביל הנסירה. אז תכונות שונות. נכון, אז זה מה שאתה רואה בנסירה, שהוא בדורמיטה, והיא מקבלת עכשיו פתאום מוחין. אז היא גונבת ממנו את המוחין כשהוא ישן. לא היא גונבת, אתה עכשיו נכנס לעניינים של העולם הזה. הוא יושן. שמע, רגע, אני צריך להגיד משהו. צריך להגיד משהו מאוד חשוב. בלימוד קבלה, אנחנו משתמשים במשלים. כל משל שאנחנו משתמשים בו, אתה יכול להבין ממנו משהו. אבל אם אתה מנסה למשוך את המשל ולדחוף אותו ליותר מדי רחוק, אז אתה מסתבך ואתה נכנס לסתירות וזה מאבד את העניין, מאבד את הכיוון. כשאומרים, אני לא אומר דווקא אליך ודווקא לגבי זה, אני אומר באופן כללי, יש הרבה אנשים ששומעים איזשהו משל, וממשיכים את זה וחושבים שזה צריך להימשך על פי המשל הזה, כמו שהם מכירים בעולם הזה. לא,
אנחנו משתמשים במשל הזה להעביר מנקודה מסוימת. קיבלת את הנקודה הזאת, זהו. תסגור את העניין, עכשיו אל תנסה לפתח את ההמשך של המשל הזה. למשלים, יעל וסיסרה שוסיף את גרונו, כל מיני דבר. וכולי וכולי. טוב, אז בואו נמשיך פה. אז אומר פה הרב... כן. אז נמצא כתר, תפארת שבו וכתר שבה. בסדר? מה זה תפארת שבו וכתר שבה? כי הרי מהחזה ולמטה. היא מהחזה או למטה. אז הכתר שלה כנגד התפארת שלו. בסדר? אז זה נקרא אצלנו, נסירה מפרק לספירה. בסדר? תזכרו את המילים האלה, מפרק לספירה. מה פרק? שנייה, אני מסביר. פרק, למה? כי יש בחינה של נסירה מספירה לספירה, ויש נסירה מפרק לספירה. למה פה זה פרק? כי פה אתה מדבר על בחינה שכל ספירה מחולקת לשלוש פרקים. היא כנגד, כל ספירה שלה היא כנגד פרק אחד של ספירה שלו. למשל, החכן שלה כנגד הנצח שלו. אז בנצח יש שלוש פרקים, אז הפרק העליון הוא כנגד החוכמה שלה, הפרק האמצעי כנגד החסד שלה, הפרק התחתון כנגד הנצח שלה. אז הנסירה... מה זה פרק אצלה עליון, תחתון ואמצעי? מה זה פרק? כאילו, מה הכוונה? כאילו... בגשמיות? לא, חב"ד... עוד פעם. החכן בגדתי שלה כנגד הנאי שלו. הספירה יש... אז החכן שלה כנגד הנצח שלו. הבגה שלה... כנגד ההוד שלו, הדתי שלה כנגד היסוד שלו, זה מובן? לא, אתה רץ מהר מדי. אם היא מהתפארת שלו ולמטה. אבל אם היא מהתפארת שלו, הכתר שלה... שמע. אתה כאילו שמת אותך בצורה כזאת? לא הבנת. שנייה, הכתר שלה כנגד התפארת שלו? כן, ברור. אחר כך יש לו שלושה קווין חכן בגדתי, נכון? כן. יפה. אז החכן בגדתי זה כנגד הנצח עוד יסוד שלו. כן. החכן כנגד הנצח שלו. הבג כנגד ההוד שלו. אוקיי. הדתי כנגד היסוד שלו. אז ספירה אחת שלו זה כנגד כל הקו שלה. בסדר? אז איך אתה לוקח ספירה אחת מחלק אותה לחכן? אצלה זה פרקין ואצלו זה... הפוך. אצלו זה פרקין, אצלה זה ספירות. מפרק שלו לספירה שלה. למה? אצלה יש לה כאילו שלוש ספירות. שלוש ספירות, ואצלו... כנגד שלוש פריקין של ספירה אחת שלו. ספירה אחת שלו, נו, כן. בסדר. אז הפרק העליון של הנצח... ספירה אחת שלו, אתה קורא לזה פריקין? אז הפרק העליון של הנצח שלו מנסר את החוכמה שלה. הפרק האמצעי, הפרק האמצעי של הנצח שלו מנסר את החסד שלה. אתה מחלק את כל, כאילו כל... ספירה לשלוש פריקין. כן. בסדר? מובן? אז זה נקרא מפרק לספירה, בסדר? לעומת מצב שאנחנו, אם היינו אומרים מספירה לספירה, אז מה, איך הנסירה ביום הראשון? כתר מול תפארת, אמרת. זה מפרק לספירה. אם זה מספירה לספירה, מה יהיה? כתר מול כתר? כן, כתר מול כתר. אבל איך אתה יכול להגיד כתר מול כתר? הכתר שלו למעלה, הכתר שלה למטה. יש בחינה שהם שווים, ואתה תגיד לי בעולמות. יש בחינה שהם שווים, כן. בסדר? זה הפמיניסטים. מובן? פמיניסטים. אני לא רוצה לתת להם שורש בקדושה. טוב. אז איפה הגענו עכשיו? נמצא תפארת שבו וכתר שבא לבד, זה היום הראשון, כן? ונה ביסטלק אלו המוכין מזה, ירעלו בסודמן, באבא ואימא. כן? אז יש דבר אחד, שזה הנאי דאימא, שזה מבחינת המוכין של זה, זה בינות וגבורות, שזה נכנס בנוקבה. מה לגבי החוכמה והחסדים? אמרנו, זה נשאר אור מקיף על הרי שדזה. עכשיו אומר הרב, מה קורה עם זה? עולה למען, ואז מה? אחרי שזה עולה למען אבא ואמא, נתחדשו לו מוכין אחרים חדשים. בסדר? מתוקים יותר. מתוקים יותר. בטח מתוקים. אז זה שווה לתת. שווה לתת. עוד פעם. יש לך ארבע מוכין. חוכמה, בינה, חסדים וגבורות. כן? אז החוכמה וחסדים נשאר אור מקיף על הזה. בינה וגבורות נכנסים לנוקבה.
חוכמה וחסדים שנשארו עומק יפה לזה, עולים, יש איחוד, אבא ואימא, מוכין חדשים, מתוקים, מתחדשים המוכין, עכשיו יכולים לחזור לזה, מוכין חדשים מתוקים. ולמה הם עולים? בגלל שהוא נתן את השתי מוכרים הזוכרים? לא, זה שני עניינים. המוכרים, מה שהיא מקבלת, זה מה שהיא צריכה לבניין שלה. חוץ מזה, גם צריך שיתחדשו המוכרים. אבל עכשיו כשאתה מדבר איזה פעולה שהיא... כמו תורם דם, קבל דם חדש. בתוך יותר. אתה מדבר איזה פעולה שהיא לפני הנסירה. קדם הנסירה. לא, זה בתוך הנסירה. זה בתוך הנסירה. זה חלק מהנסירה. אז מה בעצם מפעיל את הנסירה הזאת? איך הדברים האלה נעשים? מה זה, איך זה נעשים? איך נעשה כל המהלכים של הבריאה? איך אתה הגעת לפה היום? לא, אבל זה נראה כאילו ש... חסדי השם, זה חלק מהמהלך של... השם עושה את זה. הכל השם עושה, זה מה שאמרתי. השם עושה, נכון? הוא עושה את הנסירה, אז מה אנחנו רק כאילו קצת... בסדר, נו. אז אני פעם שמעת אולי את המשל הזה שאני אומר על מה המשמעות של הכוונות שלנו. כן, כן, הבנתי. זה לא שזה בילדינו זה לא נעשה, זה נעשה ממילא. אבל יש לנו אפשרות להיות חלק מזה. אם אנחנו תופסים את החלק הזה, אז אחינו, יש לנו זכות בתיקון העולם. בסדר? טוב. אז בוא נמשיך. החוכמה וחסדים הם לבדם שתעלו לאומן, כנזכר בסוד התקיעה, תקע יודקי. כן? מה זה תקיעה? תקיעה... טוט. מה זה? תקע יודקי. מה זה תקע יודקי? אומר הרב, דמתי לרישא דאברהם. כן, זה אומר, זה הלשון של הזוהר. הזוהר פרשת אמור, אומר, מה זה תקיעה, תקע יודקי? שזה מגיע לראש של אברהם. מה זה הראש של אברהם? הסבירה אריזה, הם החסדים. אנחנו יודעים שאברהם זה חסד. אז אותם מוכין שאמרנו, חוכמה וחסדים שעולים למען, זה נקרא תקיעה, תקע יודקי, שזה עולה לרישא דאברהם. ואחר כך הוא מעלה למעלה, או שזה נעשה שתיים במכה? לא, זה לא נעשה שתיים במכה. קודם כל יש דורמיטה, ואז בדורמיטה ענאי דאמא נכנסים לנוקבה, וענאי דאבא הם נשארים מעל הרישא דזה. וזה אחרי זה? רגע. זה קודם כל המצב הדורמיטה. אבל זה עכשיו, נשאר... רגע, שמע עד הסוף. זה הדורמיטה. עכשיו באה הנסירה, וביחד עם הנסירה, או כן, חלק מהתהליך של הנסירה, זה גם התחדשות של המוחין מצד הנאי דאבא. מה שנשאר על רישא דזה, עולה, חוזר. ויש התחדשות, ואז חוזר. שזה חלק מאוד חשוב בנסירה, כי זה מהכנה לפנים לפנים. נכון. החזרה של המוחין, זה כבר חלק מהעניין של המעבר לפנים. כן. אז עכשיו, העניין שלי זה... שהמויכים ניתנים לאימא, נכון? לא ניתנים לאימא, הם לנוקבה. לנוקבה, ואחרי זה שתי מויכים עולים למקפים. כן. אז זה נעשה בו זמנית, הוא קודם כל ניתן לאימא, לילה לנוקבה, ואחר כך... עוד פעם, יש ארבע מויכים שעולים מהרישא דזה. חוכמה, בינה, חסדים וגבורות. הבינה והגבורות נכנסים לנוקבה, החוכמה והחסדים נשארים על רישא דזה. אז אני אגיד לך הפוך, החוכמה והבינה נשארים, עולים. במקביל זה הכל. הכל עולה מעל רישא דזה, והבינה והגבורות נכנסים לנוקבה. הבנתי. אז כמו זה עולה, אוקיי, בסדר. בסדר? הבנתי אותך. עכשיו, מה שהסברת פה עם ה-UK, תקע י"ק, מה זה תקיעה? ניטוריקון של תקיעה. תקע י"ק, מה זה תקע י"ק? אז הוא מסביר שהחוכמה והחסדים עולים למעלה, עולים במען אל אבא ואמא. מה זה אבא ואמא? חוכמה ובינה, לא? לא, הבינה והגבורות נכנסים לנוקבה, החוכמה והחסדים עולים למען לאבא ואמא. מה זה אבא ואמא? י"ק, נכון? ברור? זימנת אותנו את הכוונות של התפילה, של השופר.
אז אני צריך לעלות המריחין, לכוון לעלות המריחין של הזעה לאבא ולקבל את החידוש. חידוש. אחרי הזה, וואי וואי וואי, זה מה, זה מה זאת לך לפנים. עכשיו אני חייל המחייכתי. חוזרים לפנים, גילוי. אתה תחזיק חזק על מה שאני רוצה להגיד לך עכשיו. נו נו. איך השם שלך? יעקב אברהם. נכון? הוא בא, טוב, אחרי זה נגיד. אז זה החוכמה והחסדים. יעקב, תיקח, תוסיף את היוד קי עם הכולל, כאילו 16, זה יוצא אברהם. ואתה גם בעל תוקע, אז... שריך, הרי לך. חזק וברוך. קטר מה יוצא? אז עולים במען אל אבא ואם מולידים בית מנצפח. כן, אז אתם זוכרים שדיברנו על מה זה המנצפח האלה? זה לא רק מנצפח, אלא זה כל המוחין. זה צלם שלם, כל המבנה של המוחין, כן? בית מנצפח לבד, כי כשהזיווג לצורך הנוג בלבד, אז די שהזעיר לבדו יעלה מן. לכן די שיעלו החסדים והחוכמה בסוד מן. בסדר? אז טוב, יש פה קצת צריך עיון, אבל בואו נשים את זה, לא נתעכב על זה. נסיים את הפסקה. והנה בית מנצפח הם לצורך הנקבה לבד, כי המנצפח האלף הוא לבינה דזה אירנפין, והמנצפח הבית הם גבורות דזה אירנפין, שאחר כך הם חלק הנוגבה, תתא, ואז נותנם הזעיר דרך האחור אל הנקבה על ידו, הם יותר מתוקות. בסדר? אז חלק מהנסירה זה אותה מוחין שהתמתקו, שגם כן נכנסים לנוגבה. בסדר? אז גם את זה היא מקבלת. איי, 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 איי. למה? סתם. ודע כי אחת, כי עד שופר דיום ראש השנה, אז כבר חזרה אימא תוך זעיר. כן? כבר לא צריך את הדורמיטה. שער הנסירה, כבר לא צריך את הדורמיטה. זה לא כמו שאמרת, רבי יעקב. אתה רצית להגיד שהדורמיטה נעשה יותר עמוק. הוא אומר שהדורמיטה הוא יכול כבר להתעורר. כן, אבל כי נעשה הנסירה, זה גם... אבל הנסירה ממשיכה כל עשרת ימי תשובה. הוא אומר, אחרי התקיעות שופר של ראש השנה, אז הוא כבר מתעורר, אז כבר לא צריך דורמיטה. אה, מתעורר? איך הוא אומר? איך היא ממשיכה נסירה בלי דורמיטה? בסדר, אז כנראה שהעיקר של הנסירה, זה ההתחלה של הנסירה. אחרי שהתחלת, זה כבר... אפשר להמשיך. מזכיר קצת את פורים, אתה יודע, זה גם דורמיטה, וכאן יש שם תעניין עם היודקל. נכון, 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 אמת. פורים זה קשור לזה. בכל אופן, אז הוא אומר... לעולם לא יצא משם, אמנם יורדים כל הגבורות שבזעיר אל הנוקבה דרך החור, עד שיורדים כולם בא, ונשאר בו בחינת חסדים לבד. גם האחוריים עצמם דזעיר ננצרים וניתנים על הנוקבה. בסדר? אז היא מקבלת ממנ... גם היא מקבלת את הגבורות, בינות וגבורות. גם היא מקבלת את המוחין החדשים המתוקים בית מנצפח. וגם היא מקבלת את האחוריים עצמם, זה זעיר, שגם כן ננצרים וניתנים על הנוגמה. כל כך הרבה שפע, ברוך השם. הרי זה בית בחינות, והנה בערב יום ראש שנה, יום, ערב יום כיפור, אז נגמרו לעשות יסוד ומלכות שבא, כל זה לצורך פרצופה עצמה. גם נכנסו כללות החסדים ליסוד ומלכות שבא. אז גם היא מקבלת את הגבורות בתחילת הנסירה, וגם היא מקבלת את החסדים בסוף הנסירה. בסדר? אז עוד פעם, סיכום. מה שראינו היום. יש לנו דורמיטה ונסירה. מתחיל מיום ראשון של ראש שנה עד ערב יום כיפור. מהו המהלך של הדורמיטה והנסירה? יש ארבע מוחין של הזעיר אנפין. חוכמה, בינה, חסדים וגבורות. הדורמיטה פירושו שכל המוחין האלה מסתלקים מהרישא דזעיר אנפין, כן? כל האורות מעל הכלים, לא בתוך הכלים, כן? עכשיו, מתוך הארבע מוחין האלה, אז כל הצד השמאלי שזה בינות וגבורות, נכנסים על הנוגבה לבנות אותה, זה נקרא נידי אמא שבונים את הנוגבה, החוכמה והחסדים נשארים על רישא דזע, בסדר? אחר כך, אחרי המצב הזה, אז יש עליית מן של החוכמה והחסדים לאבא ואמא. אומר רב זה תקיעה. תקע יוד קי, דהיינו, ייחוד אבא ואמא. מה שנכנס עולה? לא. מה שנשאר מקיף. כן. בסדר? ייחוד אבא ואמא, נולדים מוחין חדשים.
השפע החדש ממתק את הישן, עכשיו יש לנו שפע חדש, שפע ישן, הכל מתוק, הכל טוב, חוזר הכל חזרה על זה אירנפין, ודרך האחור שלו נכנס גם כן לנוקבה. יחד עם זה גם מקבלת את האחוריים עצמם שלה, זה אירנפין, ופה נגמר הנסירה, אז היא יש לה גם את הניידים, גם את הבית מנצפח, גם את האחוריים, זה אירנפין, הגבורות, היי גבורות נכנסים בדעת שלה, מפשטים בגוף שלה, כל זה נמשך במשך עשרת ימי תשובה. מגיע ערב יום כיפור, נגמר הנסירה, הוד יסוד מלכות, ביחד עם הוד יסוד מלכות, גם היא מקבלת ליסוד שלה את הבחינה של החסדים. בסדר? יש עוד אחר כך בחינה של חסדים, עוד, עוד נוסף, גם בסוכות, זה גם... חסדים, המוריכים הם מותקים? לא. זה היה, היה בהתחלה, בראש השנה. אז מאיפה יש חסדים עכשיו? אמרת, מויכין זה... הוא לא הסביר פה מאיפה באים החסדים, אבל זה חסדים וגבורות, זה שפע ש, שמגיע מהדעת של, של אריך אנפין, דרך ה, דרך ה... בקיצור, זה שפע ששייך לקו האמצעי, שמגיע מאריך אנפין והולך לה, בשביל הדעת והיסוד של הזעיר אנפין. זה ממשיך עד סוכות, דעתי. זה ממשיך עד שמיני עצרת, כן. עכשיו למה צריך כל כך הרבה חסדים? מה אתה רוצה להגיד שלא צריך כל כך הרבה חסדים? אתה צריך להגיד לנו למה צריך כל כך הרבה חסדים. כל אחד יכול להגיד למה אנחנו צריכים חסדים. אז בכל אופן, אם כבר אנחנו מדברים על החסדים, אז אני רוצה להודות להשם על החסד שהוא עשה איתי, שברוך השם... מי ש... אני לא יודע אם סיפרתי לכם, לא סיפרתי לכם, מה שסיפרתי לכם, בכל אופן, יש איזה יהודי אחד שתרם, ואז הוא ישנה דעתו, ורצה שאני אחזיר לו את הכסף, ולא ידעתי מה לעשות, וזה, אתמול, ברוך השם, הוא אמר לי שהוא דיבר עם אשתו, והם החליטו להשאיר לי את הכסף, אז אני, נשם לרווחה, הייתי, היה לי שבוע, אמרתי לאשתי שזה היה כמו רכבת תרים, השבוע וחצי האחרונים, אז היה לי ככה, ברוך השם, 24 שעות האחרונות זה היה ניחה. היה ברוך השם, ברוך השם שמחה. היה נסירה, היה עלייה של מים. אז אני הבטחתי לו בצליחת טלפון הזאת, שהוא אמר לי את זה, אמרתי לו שאנחנו נקדיש לו את הלימוד, ואשתו צריכה ללדת, שנקדיש את הלימוד שיהיה לדעת קלה לאשתו. אז הוא קוראים לו מיכאל בן משה, והיא קוראים לה רבקה בת דורית. אז בעזרת השם שיהיה להם הצלחה וישועה, ויהיה לה לידה קלה. וכל הברכות והישועות שהם זוכים להם, שהם ידעו שזה בא מהמקום פה, ואז בעזרת השם הם יחזרו ויחזיקו לנו פה את הכולל ואת כל הפרויקטים שרוצים לעשות פה בעזרת השם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.